תגידי מתי להתחיל. תתחיל. אוקיי, המלחמה הזאת שהתחילה זה התחלה של מלחמת גוג ומגוג. קלו כל הקצים, הכל קורה כנגד עינינו, כולם דיברו שזה יקרה, המלחמה הזאת רק תתרחב עוד יותר ועוד יותר, זה כבר יגיע למלחמה רב-זירתית, כפי שאתם רואים, חיזבאללה כבר תוקף אותנו, עכשיו איראן שלחו מיליציות איראניות בדרך לסוריה גם לתקוף אותנו, זה הולך למלחמה רב-זירתית, גם עזה, גם חיזבאללה, גם איראן וסוריה, כולם עלינו, מכל המקומות, משם אנחנו נפציץ את עזה, נחסל את עזה, ואז מלחמה אזורית. כפי שאתם רואים, ארצות הברית בצד שלנו, ורוסיה בצד של איראן. היה צדיק אחד גדול לפני שהוא נפטר, אמר לפני שיבוא משיח, רוסיה וארצות הברית ילחמו, תבוא סין, תיתן בהם מכה. אז מזה יקרה שרוסיה וארצות הברית יפציצו את זה בפצצות גרעיניות, ואז תתחיל מלחמת עולם שלישית עם פצצות אטום. המלחמת עולם שלישית תהיה ב-12 או 9 דקות בלבד. ובזמן הזה יהיה מלחמת עולם שלישית, וכל העולם יגרר לתוך המלחמה שלנו עד שירושלים תהיה פרי תאווה לכל הגויים, כי ארץ ישראל תהיה מוגנת. אנחנו הארץ היחידה שתישאר מוגנת, אז ירושלים תהיה כמו פרי תאווה, וכל הישמעאלים יגידו, תראו את היהודים הארורים האלה, מה הם עשו? ובגלל שהמלחמה התחילה אצלנו, וכל העולם יגרר למלחמה הזאת, אז כמו שתמיד מאשימים אותנו, יאשימו אותנו בזה שהתחילה המלחמה. במלחמה העולמית הנוראה שכל העולם יגרר לתוך המלחמה הזאת, יאשימו אותנו, ואז פוטין יגיד לכולם, חייבים להתאחד כולנו נגד ישראל ולכבוש להם את ירושלים, וכל העולם יקשיבו לו, ואז כל צבאות העולם יתאחדו ביחד ויבואו לרוסיה, כל צבאות העולם מאוחדים, ופוטין בראשם יגיעו לישראל ותביאו את ירושלים. ישראל תגיד, אין סיכוי, כל צבאות העולם יבואו ויפלשו לארץ ברגע שפוטין ידרך על אדמת הצפון, רעידת אדמה ענקית בכל הארץ כמו שרשום בנביא. מי זה פוטין? פוטין זה גוג. פוטין זה גוג, נשיא ראש משך ותובל. וברגע שפוטין יגיע לאדמת ישראל, רעידת אדמה ענקית, ואז הם יגיעו עם כל צבאות העולם לירושלים. איך שהם יגיעו לירושלים, הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם ילחם בהם במו ידיו, ויעשה עמודי אש ועמודי ענן סביב ירושלים, שלא ייתנו להם לכבוש את ירושלים. ומהר מאוד יבוא משיח בן יוסף, וילחם בכל אומות העולם, ומשיח בן יוסף יעשה הכל, לצערנו הוא לא יצליח להכנע אותם, אבל אחרי משיח בן יוסף, מכת חושך, 15 יום או 3 יום או 30 יום, אחרי מכת חושך, משיח בן דוד יבוא, ויכניע אותם אחת ולתמיד, ויבנה את בית המקדש השלישי, ויקים מתחייה את המתים, ונגיע לימות משיח ולחיי עולם הבא. אמן. קלו כל הקצים. אמן. מה יהיה עם לבנון? מה יהיה עם לבנון? לבנון כבר תוקפים אותנו מלבנון. לא, גם אותה ימחיקו מהמפה או ש... זה כתוב. המשיח ימחק אותה מהמפה. המשיח ילחם בנסראללה.